טוב, אז ערב טוב לכולם. איכשהו כל פעם ההרצאה הזאת, מפעם לפעם העולם מתמלא, ואני מקווה שיש פחות אנשים בזום, אז הרבה יותר נוח. עדיין יש את המגבלות שאני מבין שחלק מהאנשים בזום, אז אני אנסה לעשות את זה ככה גם עם המיקרופון וגם מול המצלמה. זהו, גם ההרצאה האחרונה, אם אני מבין נכון, זה החלק האחרון של היום, וגם איכשהו תמיד ההרצאה נופלת לי על יום של מילואים. ננסה לעשות את המעבר האחד לעולמות תוכן שלשמם התכנסנו. אז בגדול, באמת הנושא של המצגת הוא הנפקה שעשינו בינואר 21 ובדצמבר 21. בסוף יש פה סיפור, ותכף אני אנסה לגעת בו ככה בהרחבה, ואם יש דברים בין לבין, אז כמובן שנשמח להרחיב. הדבר הכי טוב זה שאם יהיו כמובן שאלות, ותוך כדי נוכל להתייחס לדברים. אז ככה קצת על עצמי, אז אני מעוז, אני בפיריון מ-2017. קודם לכן הייתי בתנובה תקופה מאוד קצרה, הייתי בעלות VP Finance כמעט 4 שנים, וקודם לכן הייתי בסטרטזיס. זהו, בשנים האחרונות נמצא בפיריון, ותכף נדבר קצת על מה אנחנו עושים. אז קצת לתת רקע על החברה, למי שלא מכיר, חברה בתחום הפרסום, אנחנו מוכרים פרסומות בכל מיני ערוצים. כל אחד מכם פה נמצא עם טלפון סלולרי, צורך ynet, צורך דה מרקר, צורך גלובס. מן הסתם אתם מקבלים פרסומות, זה ערוץ אחד של פרסומות, אבל יש עוד דרכים רבות ונוספות ומעניינות איך לייצר פרסומות, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל יש פה בסופו של דבר שוק שהוא מעל $500 טריליון בשנה, יש בו שחקנים מאוד דומיננטיים, כולכם מכירים אותם, גוגל, פייסבוק, אבל יש גם הרבה שחקנים שמחזיקים סדר גודל של 20% מהשוק, ואנחנו ביניהם. החברה עצמה יושבת פה בישראל, מבחינת הקורפורייט שלה ועוד כמה יחידות עסקיות. יש לנו סדר גודל של 200 עובדים פה, 200 עובדים בארצות הברית ועוד 100 עובדים ביתר המקומות בעולם, כולל בקייב עם כל מה שקורה בימים האחרונים. החברה נסחרת מ-2006, גם בנסדק, בעיקר בנסדק זה היה ככה המקום הראשון, לאחר מכן תל אביב. וזהו, מ-2006, זאת אומרת, אנחנו הרבה מאוד שנים ציבוריים, ובתוך הדבר הזה, עם גלגולים שונים ומשונים של העסק לאורך השנים, אני אגע בזה בעוד כמה רגעים. זהו, קצת לתת איזשהו כוכב צפון, 2022 מבחינת הגיידנס, $620 מיליון הכנסות ו$90 מיליון EBITDA, כך שזה פחות או יותר מה שכרגע שמנו בחוץ מבחינת שנה הבאה. השקף הזה אני שם אותו כי בסופו של דבר מבחינתי הוא נותן איזשהו רקע לסיפור הבאמת ארוך של החברה. כמו שאמרתי קודם, יש פה חברה שקיימת מעל 20 שנה, והיא מה שהיא היום שונה מאוד ממה שהייתה בעבר. כמו שאתם רואים פה, מה שאני בעיקר רוצה רגע, אני הצטרפתי לחברה אחרי שדורון, המנכ"ל, הצטרף לחברה באפריל 2017, אני הצטרפתי בספטמבר, שבגדול הסיפור פה ב-2017 הוא סיפור של טרנראונד. החברה ב-2013 מתמזגת לתוך, או קונדויט, חטיבת סרגלי הכלים של קונדויט מתמזגת לתוך פיריון בסוף 2013, החברה מגיעה לשווים של כמעט $1 מיליארד מיד לאחר המיזוג, ואפשר להגיד שקונדויט בולעת את פיריון, או את אינקרדימל באותה נקודה, משנים את השם לפיריון, ופיריון בעצם הופכת להיות איפשהו חברת סרגלי כלים. כמו שאתם רואים את הפעילות העסקית, ב-2014 החברה עם סדר גודל של $400 מיליון הכנסות, עם $126 מיליון EBITDA. וכמו שאתם רואים, עד 2017 ההכנסות יורדות ל-274 עם 29 מיליון דולר EBITDA. זאת אומרת, העסק קורס לתוך עצמו, גם ברמת הרווחיות וגם ברמת ההכנסות העסק יורד, המניה מגיבה בהתאם, וב-2017, כשאנחנו פחות או יותר מצטרפים, המניה $5, ובסוף אתם רואים פה קשר בין תוצאות עסקיות של חברה לבין ביצועי מניה. חלק מהדברים שקרו פה שלא רואים אותם לאורך או בתוצאות, אבל קרו פה לאורך השנים מ-2014 ועד 2015, זה רכישות במעל $200 מיליון של כמה חברות בעולמות פרסום, עם איוולואציות די גבוהות, שבסופו של דבר לא מצליחות לאזן את אותה דעיכה עסקית בעולמות של החיפוש, העולמות שהתמזגו לתוך פיריון בסוף 2013.
ובסופו של דבר ב-2017 יש פה החלפה של מנכ"ל שנכנס בעצם לתוך תהליך של טרנראונד, שכולל מספר דברים. אחד, זה טיפול בהוצאות, אנחנו נכנסים למהלך מאוד אגרסיבי של קיצוץ הוצאות, פיתרנו סדר גודל של 120 עובדים, צמצמנו את ההוצאות מסדר גודל של $115 מיליון אופקס בשנה לסדר גודל של 75. לקחנו את חוב שהיה מפוזר, היה פה אג"ח שגויס בישראל ב-2014, היה חוב שישב בארצות הברית, היו פה עוד כמה חובות לבנקים בארץ, ריכזנו את כל החוב הזה לבנק אחד, כדי לייצר איזשהו תהליך שבו נוכל להמשיך להפעיל את העסק. היו אמות מידה פיננסיות שישבו על החובות האלה, כל רבעון היינו צריכים ללכת להתחנן על נפשנו, ובסופו של דבר איחדנו את זה למקום אחד, על מנת שנוכל לשחרר את העסק ונוכל להמשיך ולפעול. אז זו הייתה החזית השנייה שהתמודדנו איתה ב-2017-2018. בשלב הזה אנחנו לא מתעסקים בצמיחה, לא מתעסקים יותר מדי בטכנולוגיה, מתמקדים רגע קודם כל בלהבריא את מה שאפשר ואת מה שאפשר לעשות ומהר, ובאמת אנחנו איפשהו מבחינת שוק ההון, כמו שאתם רואים פה, אנחנו מתחת לרדאר, אתם רואים המניה פה מגיעה $3, שפל של כל הזמנים, היא פה דרך אגב אחרי רוורס ספליט, לפני הרוורס ספליט היינו ב-0.96, זאת אומרת ירדנו מתחת לדולר, מי שקצת מכיר את הבורסה בארצות הברית, אתה יורד למסחר המשני ויש חברות שלא חוזרות משם לעולם. אנחנו מבינים אבל שהמוקד שלנו זה לא שוק ההון ולא עכשיו לנסות ולתקן את מחיר המניה, אלא לפתור את הבעיות האמיתיות בעסק, לסגור פעילויות לא רווחיות, להתמקד בבעיות שהחוב מייצר לנו ולנסות לצמצם את החוב ככל האפשר ולשים אותו באמות מידה פיננסיות, כמו שאמרתי קודם, שמותאמות לפעילות נכון לאותה נקודת זמן. לשמחתי בסוף 2018 אנחנו מסמנים וי על שני הדברים האלה. צמצמנו את ההוצאות, סגרנו פעילויות לא רווחיות, הורדנו את החוב בצורה דרמטית לסדר גודל של $40 מיליון, ובגדול אין איזושהי חרב שמונחת על הצוואר של החברה. אנחנו עושים פה אימפרמנט מאוד גדול ב-2017 של $85 מיליון, זה ככה עוד איזה משהו על הדרך שקרה, אבל בסוף פותחים את 2019, לא רוצה להגיד עם דף לבן, עדיין יש חוב לא קטן, עדיין כמו שאתם רואים הפעילות לא צומחת, אנחנו יורדים ב-2018 ל-253, זו פעילות שעדיין יורדת, אבל מבינים שהקשה מאחורינו. ופה אנחנו בעצם נכנסים לתוך השלב השלישי בטרנראונד, והכל דרך אגב נכתב לזכותו של דורון יאמר, ביום שדורון נכנס הוא ידע להתוות את הדרך, מה השלבים, וכל מה שאני מתאר כרגע זה בהתאם לשלבים שנכתבו ב-2017, וזה השלב שבו אנחנו מתחילים להתעסק, אחד בטכנולוגיה, להתחיל להשקיע יותר בטכנולוגיה, ושתיים בצמיחה, אורגנית ולא אורגנית. בתחילת 2019 אנחנו, מה שנקרא מבחינתי, עולים להתקפה, עושים רכישה ראשונה באוקראינה, אפרופו המצב המורכב שאנחנו מתמודדים איתו כרגע, רכישה טכנולוגית לגמרי, רכישה של פעילות של AI, סביב אחת הפעילויות העסקיות שלנו. כמו שאתם רואים, בסך הכל ב-2019, מבחינת ה-EBITDA אנחנו צומחים ממש בקטנה, ה-revenue היה צומח ב3% בקטנה, לא איזה בשורה גדולה. אני רק אגיד, פה נזרעים הזרעים הראשונים להשקעות טכנולוגיות והשקעות בתוך החברה, שמאפשרות לנו להיכנס למשבר ב-2020, שאף אחד לא ראה אותו, בצורה הרבה יותר טובה. אנחנו מחזירים את רוב החוב בסוף 2019, נשארים עם זנב מאוד מאוד קטן, ובגדול מתחילים את 2020 בצורה מאוד אופטימית. כמו שאתם רואים, המניה ב-2019 עדיין באזור של $4, מתחילה להגיב טיפה לפעולות שאנחנו עושים, אבל כמו שאמרתי זה לא המוקד. ב-2020 המשבר מגיע, אני יכול לדבר על זה במשך כמה שעות מה עשינו מסביב המשבר, אבל כמו הרבה חברות ירדנו לאחור, הקפנו גיוסים, ניסינו להבין מה הדבר הזה עושה לנו, לא מיהרנו לפטר אנשים ולא מיהרנו לעשות פעולות שהן פעולות קיצוניות, בעיקר המתנו לראות מה קורה. השוק כמובן קרס, כמו כל המניות האחרות, הייתה ירידה, היו תוצאות מאוד יפות בפברואר, שפרסמנו בפברואר 2020, המניה עלתה יפה, אבל כמובן ברגע שהכל מתחיל גם אנחנו יורדים. אנחנו יוצאים עם תוכנית לכל היחידות העסקיות, שהיא בעצם revised budget ל-2020, אבל לשמחתנו, בסוף הרבעון השני אנחנו מבינים שזה לא המצב, ושיש פה הזדמנויות נהדרות, גם מבחינת רכישות וגם מבחינת הפעילות העסקית האורגנית שאנחנו מקיימים בפנים. מה שאני לא נוגע שבינואר 2020
רכשנו חברה ב$73 מיליון בארצות הברית, עוד פעם, גם זה רגע לפני הקורונה, היא נכנסת לתוך הפעילות העסקית, וככה נכנסת לתוך 2020. ביולי, לגמרי בזום, אנחנו עושים עוד רכישה של $25-24 מיליון של חברה בלונדון, הכל בזום. פגשתי את הפאונדר פעם ראשונה בפברואר, זה הפעם האחרונה, הפעם השנייה שפגשתי אותו, הייתה פה בתל אביב לפני חודשיים, אבל 2020, עם הרכישות ובלי הרכישות מסתיימת כשנה מצוינת, זה בעצם השנה שבה אנחנו מצליחים סוף סוף לצמוח בהכנסות, האיבידה עדיין לא מי יודע מה, אבל לוקח זמן להביא רווחיות, כי אנחנו ממוקדים בטכנולוגיה, והעולם שלנו הוא עולם לגמרי טכנולוגי. ועוד פעם, כיוון שזה לא נושא הרצאה, אבל אני בכל זאת נותן את זה כרקע, כי תכף תבינו למה, ואני גם אגיע כמובן להנפקה, שהיא בסוף איפשהו משתלבת. ב-2021 אנחנו בסך הכל מתחילים אותה גם כן כשנה שאנחנו מאוד אופטימיים, אנחנו בסך הכל רואים את המומנטום, שתי רכישות שאנחנו עושים ב-2021, נכנסים לשנה בצורה מאוד טובה, אנחנו עושים הנפקה ראשונה בינואר 2021, יש תגובות מאוד טובות להנפקה, אני אגע בזה עוד כמה רגעים. בדצמבר 2021 אנחנו מנצלים את ההזדמנות דקה לפני שהחלון נסגר, בניגוד להצעת כולם, ואני כבר רומז פה לבאות, ואנחנו באמת עושים הנפקה גדולה יותר, פי 3 מההנפקה שעשינו בינואר, ובעצם משלימים שתי הנפקות של $250 מיליון ב-2021, וזהו, אנחנו מאוד אופטימיים לגבי 2022, חושבים שבסך הכל אל מול הקצב הנוכחי, ולמרות כל הקשיים, קייב, אינפלציה, ריבית, ועוד כל מיני דברים אחרים מאתגרים, אנחנו עדיין נמצאים במומנטום מאוד טוב ומאוד אופטימיים לגבי 2022. אז בסוף כשאני לוקח רגע את כל הדברים ומחבר רגע את הדברים לתוך הטרנראונד, אז בסוף, אם אני צריך רגע לנסות בשקף אחד, לתת לכם רגע איך אנחנו בעצם נכנסים לתוך המהלך של ההנפקה. אחד, זה עסק שהוא דיקליינינג, הוא לא הנפקה בכלל רגע בתוך איך אנחנו נכנסים ל-2021, ומה הרקע, כשמי שמסתכל מאחורה, מה הוא רואה? הוא רואה עסק בגדול שרוב השנים הוא עסק שיורד, הוא רואה פה תלות מאוד גדולה במייקרוסופט, אנחנו על החלק של הסרצ' בסוף 2019, 60% מגיע מבינג, נכון להיום זה ירד ל-40%, M&A, כמו שאמרתי קודם, היו רכישות שנועדו לאזן את הפעילות של הסרט שהלכה ודעכה, ובעצם הרפיוטיישן הוא לא טוב, זאת נתפסת כחברה שלא יודעת לעשות M&A. אז תחשבו מה קורה כשאנחנו עושים את ה-M&A, מה התגובה שאנחנו מקבלים מהשוק, בגדול חשדנות גדולה. מה אתם עושים? זה אותו דבר. למה אתם בטוחים שהפעם זה יצליח? האמון מול שוק ההון, לא צריך לספר מה קרה לבן אדם שנכנס עם מניה של $34, והוא בסוף מגיע לתחתית $3, זה לא משקיע מרוצה, זה משקיע שמאבד את האמון בחברה. יש פה קבוצה של סדר גודל של 70% מהמניות שמוחזקות על ידי יוצא קונדויט. זאת אומרת, יש פה אוברינג מטורף על המניה, אנשים שמוכרים. היה פה לוקאפ שהשתחרר בסוף 2015, ויש פה שוק של מוכרים. אנשים מוכרים ומוכרים ומוכרים, ומושכים את המניה למטה. אם הפעילות העסקית לא עושה טוב, זה לא מספיק, אז גם בצד הזה של האוברינג, יש פה אוברינג לא קטן. אין לחברה סיקור, הסיקור האחרון עושים לו דרופ באמצע 2018 על ידי נידם, ועתק, אני לא יודע כמה אתם מכירים, אבל העתק בגדול עד לפני כשנה וחצי, שנתיים, נתפס כמקום שמשקיעים מתרחקים ממנו, בגלל הרבה מאוד סיבות, גם בגלל הדואופול, טריופול, הם שולטים בשוק, קשה מאוד להיות שחקן, ושתיים, הרבה מאוד בעיות רפיוטיישן שהיו לאורך השנים, נקודת פתיחה, כדי לסכם שנייה את הסיפור הקודם, שהיא בהחלט לא טובה. הדבר הזה מוביל אותן, ועוד הפעם, אני פה נותן את זה באמת ממש ממעוף הציפור. דרך אגב, רמי הצטרף לפיריון ב-2019, כי הבנו שצריך מישהו שינהל את האירוע במשרה מלאה, אבל בסופו של דבר, הדבר העיקרי שאנחנו רואים ב-2019, כמו שראיתי את השקף הקודם, יש פה חברה, היא מוכנה לצמיחה, יש לה ערך כלכלי הרבה יותר מהערך שרואים אותו כלפי חוץ, ואנחנו מבינים שצריך לשים תוכנית עם יעדים ברורים, אנחנו מגדירים יעדים, מגדירים KPIs ברורים, אני יכול להגיד לכם לשמחתי, אנחנו במקום אחר היום לגמרי, יש יעדים, הם יעדים, זאת אומרת אם אני אכם את השקף הזה ל-2022, הוא נראה אחרת לגמרי, אנחנו מסתכלים על זה אחרת, אנחנו רואים את זה אחרת, אנחנו נמצאים בנקודה אחרת, אבל צריך להבין שהדרך היא דרך ארוכה, וזאת הנקודה שאנחנו היינו בה פחות או יותר ב-2019 ו-2020.
אז ככה, זה קצת לתת את הרקע מבחינתי רגע לסיפור, רגע שאותו אני רוצה או באתי לספר, אבל לא יכולתי לתת את הסיפור בלי לתת את הרקע לדברים, כי בסדר, עוד הנפקה, יש הרבה הנפקות, הנפקות ראשוניות, הנפקות משניות וספקים ו-you name it, לא חסר, באמת, אפשר לעשות את זה ואפשר ללמוד מכל מהלך הרבה. מה שאנחנו באנו לדבר עליו כאן זה ה-follow-on. ו-follow-on זה סיפור אחר, ואני חושב שאנחנו, אני יכול להגיד לכם, בין מה שעשינו בינואר, שמבחינתנו היה מאוד מוצלח דרך אגב, תכף אני אגיד גם עוד כמה מילים איך נכנסנו לתוך התהליך הזה, ובין מה שעשינו בדצמבר, שבדיעבד אני אומר את זה, היה עוד הרבה הרבה יותר מוצלח, בטח בפרספקטיבה של איפה שאני נמצא היום בפברואר, ולא האמנתי שאני אגיד את זה. אני יכול להגיד לכם, אנחנו, תכף אני אגע בזה, אבל נכנסנו לתהליך הזה עם, כמו שאתם מבינים, מי שזוכר איפה העולם היה בדצמבר, אבל העולם בדצמבר במקום שהוא עם הרבה סימני שאלה. אז כמה דברים רגע להנפקה של ינואר, וכל הנקודות שנמצאות פה רוב רובם, איפה שצריך אני אקפוץ בין ההנפקות, אבל אני אתן שהוא רקע לנקודת פתיחה בין שתי ההנפקות. קודם כל, ההנפקה של ינואר, אנחנו מגיעים באמת מהמקום של המתנצל. מהמקום שלא עשינו את זה מאז שנכנסנו. אנחנו בכלל נכנסנו לטרנראונד, אנחנו נכנסנו רגע פה כדי לרפא את החברה, כדי להצמיח אותה. לא באנו לפה כדי לעשות פולון. הפוקוס היה אחר לגמרי. אנחנו עדיין בדצמבר 2020, תחת הנחת העבודה, עם כל השיפורים שעשינו, שהשוק לא מאמין לנו. שאנחנו עדיין נתפסים לא מספיק טוב. אנחנו מגיעים לפגישות, ובסך הכל חוצבים בסלע לאורך 3 שנים, אבל בסוף כשאני מסתכל על הווליום של החברה, כשאני מסתכל על התוצאות במניה, על הפרשנות של השיחות השוטפות שלנו, אני עדיין לא רואה את התוצאות. בסדר, המניה נמצאת במקום הרבה יותר גבוה מאיפה שהיא הייתה מהשפל $3, אבל לא בגלל זה אנחנו כאן. זה לא הסיפור. ובסוף מה שאנחנו מגיעים להנפקה, אנחנו מבינים שאנחנו חייבים לנצח את זה, חייבים לעשות את זה הכי טוב שאנחנו יכולים, ואין פה מקום לטעויות. ואנחנו באמת נכנסים לתוכנית, לפרטי פרטים, ויש פה, אני לא נכנס לתוכנית עצמה, אלא אני נכנס רגע לתובנות שלנו לתאריך ההנפקה, אבל אני ממליץ לכל מי שעושה כזה, צריך להיכנס לתוכנית מאוד מאוד מפורטת, אבל בסוף תזכרו רגע, אנחנו נכנסים לתהליך הזה ממקום מאוד ספקני, כהנהלה, בסדר? אנחנו עוד הפעם עושים תוכנית, שמים כמובן את התשקיף, מכינים מצגת שהיא הרבה יותר ממוקדת מהמצגת הרגילה שאנחנו רצים איתה, אנחנו עובדים עם בנקאים כדי להתכונן בצורה הכי טובה, אנחנו מתזמנים את זה מבחינת גרף הזמן הכי טוב שאפשר, אבל אני אגיד את זה עד רגע האמת, שאנחנו מגיעים לשאלה שאנחנו מקבלים את ההזמנות, את האורדרס, עם הפרייסינג, אנחנו לא באמת יודעים מה התוצאה. וזאת נקודה שהיא מאוד מאוד מהותית, כי אנחנו שוב פעם מגיעים לזה מתוך מקום מאוד מאוד ספקני. בדצמבר אנחנו מגיעים לזה במקום אחר, אני אגע בזה בהמשך. אז קודם כל, הולכים לפולון, הולכים להנפקה, זה נכון לשני המצבים. צריך להיות ברור למה עושים את זה. אנחנו מחזיקים היום בקופה $320 מיליון, זה סכום גדול מאוד. שוב פעם, תזכרו שכשאנחנו הגענו היה פה מינוס 45, זאת אומרת, תבינו רגע מה החברה גם עשתה בתזרים השוטף שלה, וגם מה עשתה מהנפקות, יש פה הרבה מאוד כסף. צריך שיהיה ברור למה הכסף הזה. והכסף הזה מבחינתנו המסר העיקרי גם בהנפקה של ינואר, ועשינו את זה, אכן עשינו רכישה גדולה בספטמבר האחרון של $93 מיליון של וידאזו, שבעצם באה כתוצאה מההנפקה הקודמת, וגם בהנפקה האחרונה, עיקר הסיפור זה M&A והמשך צמיחה של החברה. כשבאים להנפקה, צריך רגע להבין למה עושים אותה. זה נכון שאנחנו עושים את זה כשאנחנו יכולים ולא כשאנחנו צריכים, וזו אמירה שהיא מאוד מאוד חשובה ומאוד מהותית, אבל בסוף כשאתם יוצאים לרודשואו, כשאתם יוצאים לשלב של המרקטינג, צריך שיהיה ברור למה אתם עושים את זה. חייב להיות ברור לכם, לבנקאים, זה מאוד קריטי. הסיפור הוא בסוף תמיד קיים. אנחנו מתחזיקים את הסיפור מול שוק ההון באופן שוטף. אנחנו פוגשים משקיעים כל הזמן. לפעמים אנחנו עולים בלי מצגת, לפעמים אנחנו עולים עם מצגת, תלוי מי המשקיע, מכיר אותנו, לא מכיר אותנו. זה לא פלאג אנד פליי. אנחנו לא עולים אוטומטית עם המצגת, אנחנו לא עולים אוטומטית לכל אחד עם אותו סיפור. ובסוף כשאני הולך להנפקה, אז רגע עוצרים, חושבים, בודקים שנייה מה יש לנו בקנה, נכון לאותה נקודת זמן, ואיך אנחנו מדייקים את הסיפור עוד יותר, ואיך אנחנו משייפים אותו בצורה הכי טובה שאפשר, נכון לאותה נקודת זמן, כי עכשיו אנחנו הולכים לפגוש משקיעים חדשים, משקיעים שלא ראינו קודם, מגיאוגרפיות חדשות, מוורטיקלים אחרים, אנשים שכנראה חלקם פגשו אתכם קודם ומכירים את הסיפור,
אבל חלק לא קטן מהם, וזאת המטרה שלכם, להעשיר הרי את הקאפ טייבל. שוב פעם, לא נכנס פה לכל הדברים, חלק ממטרה של ההנפקה, זה גם להביא משקיעים חדשים. ובסוף, אם אתה לא מדייק את הסיפור, אם אתה לא מחדד אותו, אז המשקיעים הקיימים באים, ומבחינתם זה אותו סיפור. אם לא תחדש אותו, ואם לא תרענן אותו, אז בזבזת להם את הזמן, ומשקיעים חדשים, בסוף אם כבר הבאת אותם, תביא אותם לסיפור הכי מעודכן שאפשר, ושווה לעשות את המאמץ. אז יש פה טאסק פורס שלם, שזה מה שהוא עושה, יחד עם המנכ"ל, ויחד עם האיש היער, ויחד עם האנשים הפנימיים והחיצוניים, שיודעים לעזור לדייק את הסיפור. כמובן, הכל צריך להיות מגובה בדוקומנטציה, זה הנפקה, יש פה עורכי דין, יש פה בנקאים, יש פה רואי חשבון, אין מספר שאתה שם אותו במצגת וכאילו קיבל לי, זה לא עובד ככה. יש מספר, צריך אבידנס מאחורה. יש איזשהו רפרנס, צריך לקבל את האישור. הכל בסוף לפי הספר, אבל בסוף זה מאוד מאוד חשוב לדיוק הסיפור. בסוף יש פה דילמה, מה גודל העסקה? שוב פעם, מגייסים כשאפשר ולא כשצריך, ומה הגודל? כמה הדילול? 15%, 10%, 20%. דיון שהוא חשוב. אתה לא מגיע לבורד ואתה מתלבט עם הבורד מה לעשות. גם הבורד פה דרך אגב זה אירוע שלם, איך מתנהלים עם הבורד לאורך הדבר הזה. אבל יש פה דילמה. כמה מדללים, כמה משקיעים שלנו הקיימים בקאפ טייבל רגישים לדילול. יש חברות שבסוף הם משקיעים מוטי צמיחה. יש חברות שהם משקיעים מוטי ערך. יש השקעות שהם איפשהו באמצע. יש כל מיני סוגים של משקיעים. אתם צריכים להבין מה הבית שבו אתם יושבים. מי הם המשקיעים שלכם? מה הרגישות שלהם? כמה הם יאהבו את המהלך הזה אחרי ההנפקה. אתם לא חייבים לקבל מהם אישור. אתם יודעים את זה. אני לא מספר לכם שום דבר חדש. אתם לא חייבים, אתם לא צריכים להתייעץ איתם. הם לא הכתובת שלכם לפני ההנפקה. אבל הם האנשים שבסוף תעמדו מולם אחרי ההנפקה, והם ישלחו לכם מיילים אחרי ההנפקה, והם ירצו להבין למה עשיתם את מה שעשיתם, ולמה דיללתם אותם כמו שדיללתם אותם, תהיו עם תשובות. תדעו להסביר, זה מתחבר לאחד, על הגודל של ההנפקה. למה אני לוקח 180, או למה אני לוקח 66. צריכה להיות סיבה, צריכה להיות תשובה, והיא צריכה להיות מבוססת, היא צריכה להיות בשקף, והיא צריכה להיות אחר כך בתשובות שטענו לאותם אנשים שיפנו עליכם מיד אחרי ההנפקה, והם פונים, והם פנו, והם המשיכו לפנות, וזה נורא נורא חשוב, וגם לבורד צריך לדעת להציג את הרציונל הזה. בסוף תזכרו, זה מדלל, הנפקה עוד הפעם, אני לא רוצה להיכנס פה רגע למתמטיקה של הדברים, אבל כל מי שרגע מכיר, זה בסוף, כן, אתה לוקח רגע, אם נפשט את זה רגע בצורה מאוד פשוטה, אם עד לפני רגע, כל הרווח של פיריון יתחלק בין 35 מיליון מניות, רגע אחרי הנפקה יתחלק אחרי 43 מיליון מניות, בסדר? זה מאוד מאוד ברור, נכון? באותו רגע אני הורדתי את הערך לכל בעל מניה. לשמחתי, המניה נמצאת היום במקום שהוא בסך הכל, או עזבו רגע את השוק איפה נמצא עם כל מה שקרה, אבל אחרי ההנפקה המניה המשיכה לטפס לשמחתנו, וזה דבר שכמובן הוא לא טריוויאלי ולא מובן מאליו, וגם בזה אפשר גם להסביר את הלמה, אני כרגע לא רוצה להתעכב על זה, אבל בסוף צריך להבין שלמשקיע הקיים ברמה המתמטית המאוד מאוד פשוטה, אם אין פה סיפור חזק בתוך ההנפקה, אם אין פה המשך בשורה לשוק, כמו תוצאות טובות, כמו המשך צמיחה, אתם מכניסים את עצמכם לבעיה. אתם צריכים לדעת שכשאתם נכנסים לתוך תהליך של ההנפקה, יש פה המשך. זה לא נקודה בזמן, נגמרה ההנפקה, אנחנו עכשיו יכולים, יש לנו את הכסף בבנק, הכל בסדר. אנחנו ממשיכים לעבוד בזה. אנחנו צריכים לגרום למשקיעים שנכנסו בהנפקה, להמשיך וליהנות מביצועי החברה, וכמובן מה שיתורגם לביצועי מניה. אז עוד פעם, נגעתי בזה קצת קודם, כל הנושא של הדילול, אני לא אחזור, אבל זה בסוף חלק מהדברים שאנחנו בהחלט אמורים לעשות אותם בתהליכים קודם לכן. סיפור הבנקאים, ובסוף תזכרו שההנפקה היא פלטפורמה להעלות את עצמך אל מול הבנקים שאתה, עם איזה בנקים אני עובד, בסדר? יש בסוף טיר 3, ויש טיר 4, ויש טיר 2, ויש טיר 1. תזכרו, כשאנחנו הגענו לפה לא היה אף coverage, היה אחד, ואז הוא נגמר, ואתה מתחיל מאפס. והקוורage הראשון שהיה לנו ביולי 2019 היה מלייק סטריט, ממיניסוטה, איזה בנק שאף אחד לא מכיר, אחרי כמה נסיעות שעשיתי והצלחתי לשכנע אותו להרים מחקר, אבל בסוף, כשאנחנו נכנסים לתוך זה תהליך, המטרה שלנו לשדרג את הבנקים שאנחנו עובדים איתם. אתה לא עושה את זה בהכרח עם הבנקים שרצים איתך, הם נחמדים, יש לך איתם קשרים טובים, זה לא אומר שזה מה שנכון לעשות. אם אתה כבר נמצא ברמה העסקית במקום אחר, אתה רוצה לשדרג. ותחשוב טוב טוב את מי אתה רוצה להביא, ואיך אתה מחליט. זה לא החלטה רק מי פנה אליך, והם פונים אליכם, אני בטוח כל הזמן. זה רגע שאלה, איפה הם נמצאים מול השוק. אנחנו בסוף נמצאים בעולמות של מחקרים. אנחנו רוצים
מחקרים איכותיים, על ידי אנליסטים נחשבים, על ידי אנליסטים שמובילי דעה, על ידי אנליסטים שהם כותבים המלצה של המניה, תהיה המלצה אשר תהיה. אנחנו רוצים לדעת שיש אנשים שעוקבים אחריהם, וזה לא איזה מישהו קיקיוני שאף אחד לא מסתכל עליו, אז הוא כותב buy, והוא כותב outperform, והוא כותב $40, so what? אבל אף אחד לא קורא את המחקר שלו. אנחנו רוצים להביא בנקים שמכירים את העתק, מכירים את התעשייה שלנו. הם מסקרים את החברות שמקבילות לנו. הם רלוונטיים אלינו, הם יודעים לעזור לנו ב-M&A, הם יודעים לעזור לנו להביא את המשקיעים הנכונים לעסקה, כי זה משקיעים שמכירים את התעשייה. הם יודעים להביא לנו את האנליסט, שהוא נחשב מוביל בתחומו. זה לא מי פנוי באלנבי, וזה לא מי פנה אליכם, הפוך. מי שפנה אליכם יכול להיות שהוא בכלל מביוטק, וזה לא מעניין אותי, אנליסט של ביוטק, הוא לא יעזור לי, הוא לא יקדם אותי. וזו נקודה שחייבים רגע להבין אותה. אל תתפתו למי שפונה אליכם. תחפשו טוב טוב, ומה שאני אומר באמת נרשם פה בדם. תחפשו טוב טוב את מי שרלוונטי עבורכם, את מי שמחזיק בפירס שלכם, את מי שמחזיק בחברות שדומות לכם, ואתם רוצים להיות כמוהם. אתם רואים אותם כנורף סטאר. לשם תשאפו. אולי חלקם, הם גדולים מדי עבורכם, ואז אתה יורד קומה למטה. ושלא תבינו לא נכון, אנחנו עדיין מכוונים לטיר 1. אז אנחנו מתחילים לנגוס לאט לאט, אבל אנחנו עדיין לא שם. אנחנו נגיע לשם. אבל בדרך לשם צריך לראות איך מטפסים נכון, וחלק מזה זה העניין הזה של לבנות את הסינדיקציה בצורה נכונה. מצד אחד אתה לא רוצה להזניח את הבנקים שעבדו איתך ונתנו לך מחקר כשהיית במדבר, והם קיבלו חלק מהסינדיקט, כי אני חושב שמי שבסוף הרים מחקר באמצע 2019, כשהיינו במדבר, צריך ליהנות גם מהעסקאות שעשינו, גם מהראשונה וגם מהשנייה, גם אם זה חלק מאוד מאוד קטן. אבל בסוף יש פה בנקים שנכנסים ומובילים את העסקה, במקרה שלנו זה היה סטיפל ואופנהיימר. אופנהיימר היו ליד לפט וסטיפל היו לימינם. טריימונד ג'יימס הכנסנו בהנפקה האחרונה, אבל בסוף זה עסק שגם צריך לדעת לעבוד ביחד. זה לא רק חשוב, אוקיי, אז נגעתי במה שנגעתי קודם, אבל זה לא רק חשוב שהוא יהיה רלוונטי לתעשייה שלך. האגו עם הבנקאים, ואני מניח שכיוון שיושבים פה אנשים גם שכבר מכירים חברות ציבוריות, האגו הוא אינסופי. יש בנקים שפשוט לא מסוגלים לעבוד ביחד. אני לא אכנס רגע לשמות, אבל יש בנקים שלא יודעים לעבוד ביחד. חלק מהשיקולים שלכם זה צוות שיודע לעבוד מהר וביחד. וחלק ממה שעשינו בדצמבר זה כי עבדנו מהר וביחד, וידענו לייצר את הסינדיקציה הנכונה. אבל זה אומנות, וחבר'ה, אם לא תנהלו את האומנות של הסינדיקציה, מי יושב שם בפנים, אף אחד לא יעשה את זה. זה לא תפקיד של המנכ"ל, זה לא תפקיד של הבורד, זה לא תפקיד של ה-IR, כבודו של רמי, זה תפקיד של הסמנכ"ל כספים, זה תפקיד של המנכ"ל מעורב בזה, הבורד מעורב בזה. חבר'ה, זאת החלטה סופר אסטרטגית, היא לוקחת את החברה לכל מיני מקומות, אחרי אם לא עושים את זה נכון. אחד, צריך לראות שזה רלוונטי לתעשייה כמו שנגעתי קודם, ושתיים, צריך לראות שהדבר הזה, אצלנו בהנפקה האחרונה היו סך הכל 5, צריך לראות שהדבר הזה יודע לעבוד ביחד, והוא כמובן עוזר לכם לקדם את עצמכם קדימה מבחינת המחקר. תמיד אפשר לעשות יותר טוב, ובדיעבד אולי הייתי עושה יותר טוב, אני אגע בעוד נקודה שקשורה לזה, זה גם הזמן שיש לך. כמו שאמרתי קודם, כשיצאנו להנפקה בדצמבר, אז אני אמרתי, אני אגע בזה בהקשר הזה, אנחנו יצאנו לתוך הדבר הזה אחרי שהיה לנו פרוקסי. היינו חייבים לסיים את הפרוקסי ביום חמישי כדי להגדיל את כמות המניות. זה היה ב3 לדצמבר, ולא ידענו אם אנחנו עוברים את הפרוקסי או לא עוברים את הפרוקסי. לא אכנס לזה, אפשר לדבר על זה גם הרבה. האמת שרמי ביקש שאני אגע בזה, אבל אני לא חושב שאני אספיק. אבל בסוף היינו חייבים להגיע ל3 לדצמבר כדי להבין אם יוצאים להנפקה או לא יוצאים להנפקה. זאת אומרת, אנחנו רק ברביעי מקבלים את התוצאות ומבינים שאנחנו יכולים לצאת להנפקה. וברביעי אנחנו בדילמה, אם יוצאים להנפקה או לא יוצאים להנפקה. וכשאתה בדילמה, אם לצאת להנפקה או לא לצאת להנפקה, אתה צריך שהבנקאים כבר יהיו לך בכיס, שאתה תדע מי הסינדיקציה שאתה הולך איתה. כי אין זמן בשלב הזה להתחיל להחליט מי איתך ומי לא איתך, ולהתחיל להיות סלקטיבי. הדבר הזה צריך להיות סגור. אני אגע בזה ממש קצרה, ואז אני אמשיך לנקודות הבאות. אני יכול להגיד לכם שבאותה נקודה, אם זה היה תלוי בבנקים, כנראה שלא היינו מנפיקים את $180 מיליון. בסוף, בהחלטה לא פשוטה שאנחנו מקבלים, כשביום שישי יוצא דוח תעסוקה בארצות הברית, שהוא מוריד את השווקים בארצות הברית. זאת אומרת, אנחנו עולים לשיחה קריטית ביום שישי ב-4 בצהריים, כשהאווירה היא אווירה מבחינת הבנקים, תמתינו לינואר, אל תמהרו. ואנחנו מקבלים החלטה לא פשוטה, ללכת לבורד ביום ראשון, כן להתקדם עם התהליך, ולעלות הבנקאים עוד הפעם ביום שני,
רגע לפני המרקטינג, זאת אומרת מתקדמים, ביום שישי אנחנו מודיעים להם שלמרות המצב בשוק אנחנו מתקדמים, כל האינדיקציות מבחינת ההתנהגות של השוק הן לא טובות, זה שוק שיורד באותו יום שישי, והאווירה היא אווירה של אל תעשו. ואני ודורון וגם הצ'רמן של הבורד במחשבות קצת שונות, שאולי כן אפשר לעשות פה משהו בדצמבר, דווקא אולי, ועוד פעם נזכיר לכם דצמבר, ארצות הברית, כולם כבר בחצי חופשה, רגל בחוץ, הקשב הוא כבר לא ממש להנפקות, אנחנו מבינים שאנחנו עם תוצאות חזקות, אני אגיד את זה של Q4, אנחנו נכנסים לתוך תהליך של CMPO, עוד פעם, אני מקווה שנספיק להגיע לזה, אני רואה את הזמן, אבל אנחנו יודעים שיש לנו תוצאות טובות, שאנחנו נמצאים איתם ב-Q4, שיש לנו בשורות טובות רגע לתוך התהליך הזה, ואנחנו ביום שני, יום ראשון עולים לבורד, משתפים את הבורד בדילמות, הבורד נותן לנו את ברכת הדרך לצאת לדרך, הוא מבין את הדילמה, לא טריוויאלי, באמת לא טריוויאלי, הבורד בסוף ביום ראשון בערב אומר לנו, נותנים לכם ההנהלה את הסמכות להתקדם או לא להתקדם, תחליטו, תעדכנו אותנו, אם אתם מתקדמים כמובן אנחנו איתכם, אם לא אז רק תעדכנו, הצ'רמן כמובן ואני בקשר פתוח, ביום שני עולים לעוד שיחה, בסדר? עם הבנקאים מוקדם בבוקר של לפני שהמסחר נפתח, רואים כבר את אירופה, רואים כבר לאן השוק הולך באותו שבוע, מתחילים להיות ניצנים חיוביים, ומחליטים לצאת. מסיימים את השיחה, אני אומר לכם, הבנקאים בשיחה הזאת מהסיסים. הם לא, אני אוהב, כל מי הבנקים שעובדים איתנו, אנחנו כולם בקשרים טובים, רק שלא ישתמע פה רגע משהו לא, שהוא לא. אבל הם בצדק מעלים את הסיכון, של מה יכול להיות, תגמרו את השבוע בלי דימנד, בלי... זה דילמה לא פשוטה, זו החלטה גורלית באירוע כזה. יוצאים או לא יוצאים? השוק עדיין לא נפתח בארצות הברית, וצריך לקבל החלטה, יש כבר פגישות שמתחילים לקבוע. מרימים את השלטר או לא מרימים את השלטר. ובסוף אנחנו מחליטים להרים את השלטר, ואנחנו מחליטים לצאת לדרך. אני לא אגיד לכם שלא חששנו, גם אני וגם דורון עם חששות גדולים, אבל מאמינים במה שצריך להאמין, ובאמת עושים את כל מה שאפשר ביומיים הבאים, ובשלושה ימים הבאים כדי לעשות פגישות טובות, להיות מאוד ממוקדים, לראות שהאופרציה מוכנה, אבל נכנסים פה לתוך תהליך שהוא CMPO. יש לי כמה דקות נוספות, איריס, אני יכול למשוך ל7:10 או שאני רק ידע מה מצבנו. רמי? משא ומתן קשוח אתה היום. בדרך כלל זה הפוך, רק שתדעו לכם. אז אני אומר, to make long story short, אנחנו בסופו של דבר מתחילים ללכת, אנחנו מסיימים את ההנפקה עם $600 מיליון ביקושים, גם מהארץ וגם מארצות הברית, ולשמחתי סוגרים עסקה מצוינת, גם בדיסקאונט שהוא הרבה יותר נמוך מהדיסקאונט של ינואר, ובסופו של דבר אנחנו רואים לאן השוק הלך אחר כך, כך שבאמת לשמחתי אנחנו הלכנו למקום הזה. הדילמה בין CMPO לפאבליק, ברכה לי המילה. רמי? ה-F? תן את ה-F. תכף אני אזכר, אבל confidential, בסדר? למול full, בסדר? full marketing, שההבדל הוא, ה-CMPO הוא בסוף התהליך שאתה מתחיל אותו, ואתה יכול לעצור אותו בכל נקודת זמן. זאת אומרת, לא יהיו מספיק ביקושים, הנזק הוא מי שפגש אותך, מי שנכנס כמובן חותם שהוא לא יכול לסחור במניה תקופה מסוימת. בתהליך שהוא פאבליק, זה אומר שאתה יוצא פאבליק, היתרון הגדול בתהליך הזה, זה שעוד אנשים יכולים להצטרף. זאת אומרת, זה מייצר איזשהו, אני אגיד את זה פלייוויל כזה, שמכניס עוד אנשים לתוך התהליך, ואתה יכול לקבל ביקושים מאוד מאוד גבוהים. הסיכון, שאם התהליך לא צלח, אז כולם יודעים שהתהליך לא צלח. אנחנו עדיין זהירים בתוך התהליך הזה, ולכן נכנסים לתוך CMPO. פרייסינג אנד דיסקאונט גם כן, אפשר לדבר על זה הרבה. בסוף, גם פה, זה אירוע שאתם מנהלים אותו. הוא לא אירוע שקורה לבד. צריך להבין שבסוף, אנחנו סגרנו $21.5. זה לא קרה כי הבנקים באו עם $21.5. זה לא קרה כי המשקיעים שרצו להיכנס באו עם $21.5. חבר'ה, זה מלאכת מסע ומתן לאורך כל השבוע עם הבורד, שהבורד מן הסתם מנסים לשים את הגבולות שלו עם עצמך, עם הבנקים ועם המשקיעים, והאינטרסים לא תמיד, זאת אומרת, הבנקים בסוף יש להם פה מקום מאוד מאוד לא פשוט. הם נמצאים איפשהו באמת באמצע כמתווך, אבל הם בסוף רוצים לתת למשקיעים את הדיסקאונט הכי גבוה שהם יכולים, וזה לא פשוט. ובסוף אתם צריכים לדעת למשוך את זה כמה שיותר, את המחיר, למשוך אותו כמה שיותר למעלה,
וזה משימה שלכם. חבר'ה, אם אתם לא תעשו אותה, אף אחד לא יעשה אותה. מה זה אתם? אני מדבר רגע עוד פעם, זה לא פורום CFO, אבל אנשי היער, CFO, מנכ"ל, בורד, צריך לדעת למשוך את המחיר של ההנפקה למעלה. לא בכל מחיר. זאת אומרת, יכול להיות שאתה תבוא ותגיד, אני עכשיו רוצה משקיע אסטרטגי, אבל לא מוכן לתת, לא יודע מה, $0.50 פחות. מה עושים? דילמה. אין כזה מצב שאתה נותן לאחד ככה ואחד ככה. אתה נותן לכולם את מה שנתת לכולם, אתה חותך, אבל בסוף אתה חותך, החברה חותכת. החברה חותכת את המחיר, והחברה בסוף מחיתה על האלוקציה. הבנקים יגידו לכם אחרת. הבנקים משפיעים על האלוקציה בצורה שהיא בלתי נסבלת, אני אגיד את זה. אבל אם אתם רוצים לשלוט על מי יהיה בקאפ טייבל שלכם, כדאי שתנהלו את זה, ואל תיתנו להם לנהל את זה, כי להם יש אינטרסים לפעמים לא בהכרח דומים. ועוד פעם, גם פה אפשר לדבר על זה הרבה זמן, אני לא רוצה להתעכב על זה, כי רמי לא מאפשר לי, ואני הייתי רוצה להשאיר זמן לשאלות. תראו, בסוף זה כמו כל תהליך אחר שאנחנו עושים אותו. אין פה הוקוס פוקוס. זה לא איזה תהליך שהבנקים מנהלים אותו עבורך. כאילו, הבנקים הם פה כדי להביא את המשקיעים לתוך התהליך, לקבל את הקופון שלהם בסוף, אבל הם לא משרתים את האינטרסים של החברה. הם משרתים את האינטרסים של החברה, את האינטרסים של עצמם, ואת האינטרסים של המשקיעים שנכנסים. וזה מאוד מאוד חשוב להבין את זה. ובסוף, אם אתם לא מבינים את לוחות הזמנים בציר הזמן, וכמה זמן יש לכם פה לכל דבר, ויש פה רגעים קריטיים של הפרייסינג, שאם אתם נותנים לבנקים לנהל את התהליך, הם פשוט יגידו לכם זאת התוצאה, זה האלוקציה, זה המחיר, וצאו בהצלחה. ואם אתם לא מבינים מה קורה בכל נקודת זמן בתהליך, ואיפה אתם נכנסים לתוך התמונה, ומה אתם רוצים מהם בכל שלב, מה אני רוצה מהם ביום רביעי, לפני שאני הולך לישון, ב3:00 לפנות, מה אני רוצה מהם ביום חמישי בבוקר, כשהם מתעוררים ואיך שהם מתעוררים, ואיזה שיחה אני רוצה לעשות איתם, ומתי רגע לפני שהם מוצאים את האלוקציה לכל הבוק, אז איבדתם את האירוע. צריך להבין מהשלב הראשון, ברגע שעושים קיק-אוף, ועד השלב של הפאבליק ביום שני, כשכבר עושים את הקלוזינג, מה קורה בכל נקודת זמן, ואיפה אתם נכנסים לתמונה. ואני אומר לכם, זה לא, אם לא מנהלים את זה, אז אתם מפספסים דברים מאוד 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 טובים בדרך, בטח כשעושים את זה פעם ראשונה. אני יכול להגיד לכם שבינואר עשינו את זה פחות טוב, בדצמבר לשמחתי עשינו את זה הרבה יותר טוב, כי למדנו ממה שעשינו בינואר. ואם נעשה את זה פעם שלישית, אני בטוח שנעשה את זה גם יותר טוב. בסוף, נגעתי בכל הדברים פה, תוך כדי תנועה, לא נחזור על זה, אבל בסוף התוצאה היא 250, כמעט $250 מיליון גיוס ב-2021, מבחינתנו תוצאה מצוינת. אנחנו נצמח גם אורגנית וגם לא אורגנית, וכדי לצמוח לא אורגנית, אנחנו צריכים הרבה מאוד בקש, מעבר לזה שזה טוב תמיד לדעת שיש לך סכום משמעותי כדי לישון טוב בלילה ולא להיות במינוס 45, אני רק אזכיר לכם איך התחלנו פה לפני 4 שנים, זה מה שנקרא דבר אחד להסתכל עליו, אבל הדבר השני זה גם כשבסוף יש פה עסקה הזדמנותית עם מכפילים נכונים ועם שמשרתת את האסטרטגיה של החברה, אז אתה רוצה לראות שיש לך את הקש הזה. אז בזה אני מסיים ופותח לשאלות במידה ונשאר. מה זאת אומרת בין האיבד על ההכנסות? היא גבוהה, נמוכה? היא גבוהה, נמוכה? אז תראה, זה בסוף משקף 15% מההכנסות. אם אתה מסתכל על הפירס שלנו, זאת שאלה מאוד מעניינת. אנחנו מציגים הכנסות שהן ברוטו, בסדר? בעוד שהרוב המתחרים שלנו מציגים הכנסות שהן נטו. אם אנחנו מסתכלים על זה נטו, זה 37%. ואז זה כבר מן הסתם נמצא במקום אחר. אבל זה חלק מהאתגר החשבונאי, שלא צלחנו, אנחנו לא היחידים, גם טריימור נמצאים באותו מקום, טאבולה גם כן מתמודדת עם העניין הזה, אבל בסוף, כשאנחנו מציגים במצגת משקיעים, אם תסתכל עליה, אתה תראה שאנחנו מציגים גם את הנטו, כדי באמת להיות יותר aligned עם הפירס, אבל בסוף זה היה 10%, זה גם ל-15%, ויש פה עוד מקום בהחלט לשפר. קודם כל כן, צריך להגיד, אתה באמת לא שולט בכל הפרמטרים. אני אגיד את זה, אחד מהדברים שאני מאוד מאוד מאוד, ואני אגיד לך מה אנחנו, זה לא בשליטתנו, כן? אבל הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך בתוך תהליך כזה, זה שהמניה לא מרעישה. לא למטה ולא למעלה. לא למטה ולא למעלה.
כי אתה לא רוצה לרדוף אחרי הזנב של עצמך בפרייסינג, זה מייצר חוסר ביטחון מאוד מאוד גדול למשקיעים. זה שהמניה באותו שבוע יציבה, לא עולה מדי ולא יורדת מדי, זה מייצר שיח מאוד מאוד ברור מול כולם, ואפשר לייצר רף ברור, וזה המצב האידיאלי, אבל לא הכל בשליטתנו, ואתה יכול למצוא את עצמך בסיטואציות אחרות. באירוע הקודם המניה נמשכה למעלה, תוך כדי התהליך. ואנחנו תוך כדי, מן הסתם, היינו אופורטוניסטים, ואמרנו, חברים יקרים, אנחנו נמדדים מול הדיסקאונט. אין שום מצב שאני הולך איתכם למחיר מניה ביום שני, אנחנו הולכים למחיר מניה ביום הקלוזינג, והיה יותר גבוה, ובגלל זה הדיסקאונט היה יותר גבוה, אבל בגדול, המצב האידיאלי זה לא רעשים גדולים מדי, אבל עוד הפעם, בסוף יש פה עולם סביבנו, ובהחלט אבטלה, אינפלציה, ריבית, האטה, סתם מתחרים שלנו, דרך אגב, לא מומלץ לצאת להנפקה בשבוע שהתעשייה מוציאה דוחות, ממש ממש לא מומלץ, לא לעשות את זה, פשוט לא, עשה ואל תעשה, את זה אל תעשי. ולכן מכוונים את זה לגמרי, להתרחק מהודעות כאלה. צריך להסתכל על היומן טוב טוב, ולראות שאתה מתרחק מהחלטות ריבית, מתרחק מפרסום דוחות, מתרחק מכל אירוע שיכול להזיז את הבורסה לכל מיני כיוונים, נקודה משמעותית מאוד. וגם צריך להגיד ביושר גם מזל, לא רק שכל. עוד שאלות? תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה.